חברים, כאן שלומי מג'לברק ישראל, והיום אנחנו עם סקירה קצרה וקצת ככה חוות דעת אישית והשוואה בין שני הדגמים של האייפון 5, כלומר שאני מתכוון לשני הדגמים, מתכוון בעצם לצבע הלבן ולצבע השחור, ככה השוואה בין שני המכשירים לאלו מכם שמתלבטים באמת באיזה צבע לבחור. אז נתחיל ככה בעצם איך המכשיר עצמו, איך שני המכשירים בעצם כל אחד נראה. ניתן לכם איזשהו אולי איזו השקפה לגבי אולי שתראו את זה יותר טוב איך כל אחד באמת נראה מבחינת הייצוב. בכל הנוגע לאייפון השחור, כמו שאתם רואים, כמעט כולו בצבע שחור, ככה שגם הצדדים של המכשיר והכפתורים עצמם הם ממש מכוסים בצבע שחור, מעט שונה מהצבע השחור של המסך והחלקים העליון והתחתון בעצם של המכשיר בחלק האחורי, אבל עדיין זה צבע שחור, מה שמראה, מה שבעצם נותן מראה סולידי יותר למכשיר. יש כאלה שבאמת אוהבים את זה, שזה צבע אחיד, החלק האחורי הוא חלק יותר חלק עם עיצוב טיפה שונה, יש הבדלי צבעים כמו שאתם רואים, אבל עדיין זה מאוד מינורי, לא משהו שמרגישים בו. גם בכל הנוגע לכפתור ההפעלה והכיבוי, בדיוק כמו הכפתורים של הווליום, מאוד דומה. גם בחלק התחתון של המכשיר אי אפשר להבדיל בשום ככה הבדלי צבע שונים, הכל פה באמת כמעט מאוד אחיד. זה בכל הנוגע לאייפון השחור, ככה הוא נראה, מאוד סולידי, מאוד פשוט, משהו שאני באופן אישי מאוד אהבתי. ונעבור לאייפון הלבן, כמו שאתם רואים מיד אפשר להרגיש בהבדל במכשיר. החלק הקדמי כולו בעצם בצבע לבן מלבד המסך עצמו, שמיד בולט, ממש רואים את המסך כאילו בולט מהחלק הקדמי של המכשיר, וגם ניתן להבחין מיד בגודל של המסך, בניגוד לאייפון שהוא בעצם מקבלים פה איזשהו צבע שחור אחיד שהוא משתלב עם המסך, וזה נותן לנו בעצם מראה אולי טיפה יותר גדול, אבל כאן מיד מבחינים שמדובר באייפון, בוא נגיד 5, למי שככה טיפה מבין. החלק האחורי שלו, כמו שאתם רואים, יש הבדל צבע שמיד הוא ניכר, שזה בעצם צבע כסף, ככה בוא נאמר צבע כסף עדין ככה, שמאוד משרה מראה יוקרתי אפשר להגיד. והחלק התחתון והעליון, איפה שהמצלמה והחלק התחתון שקרוב בעצם לחיבורים למטה, זה צבע לבן שהוא בעצם כמו הצבע הקדמי של המכשיר. כל הדפנות של המכשיר, בעצם כל החלק של האנטנות וה כפתורי ווליום, הכל בצבע כסף, כסף אפשר לומר קצת עם שילוב מבריק אפילו, אבל צבע מאוד חלק ומאוד נעים למגע, זאת אומרת לא משהו שהוא, בוא נגיד, מרגישים את הקור בידיים, כשהאייפון עצמו, למשל אם אנחנו עכשיו בחורף, אז אפשר להרגיש שהאייפון קר, זאת אומרת שזה חומר מאוד איכותי, זה לא משהו פשוט. אז את זה מאוד אהבתי גם. ההבדלים ביניהם לדעתי, שוב, למי שיבחר את הצבע השחור, זה מי שככה מחפש או שהוא לא רוצה ללכת עם הלבן מסיבות כאלה או אחרות, שלדעתו זה, אם זה גבר אז לדעתו זה נראה אולי נשי, או מכל סיבה אחרת שאני לא ממש מצליח להבין אותה, אבל האייפון הלבן, אין מה להגיד, הוא נראה טיפה יותר הכרתי, תמיד מראה שהוא טיפה שונה מהאייפון הרגיל, השחור. השחור תמיד נראה לנו משהו שהוא ככה שגרתי כזה, משהו שכולם יבחרו בו, הלבן טיפה שונה כמו שאתם רואים, ואני באופן אישי בוחר בשחור. הייתי עם הלבן, לא אהבתי כל כך, וחזרתי לשחור, החלפתי למכשיר אחר שחור, אבל הלבן אין ספק שהוא נותן מראה מיוחד, יש לו את הייחודיות שלו, וזה בכל הנוגע לשני המכשירים בעיצוב, ככה בכללי, זה שני המכשירים. אני אעבור איתכם קצת על נתונים טכניים, ככה כמה נתונים יבשים, בכל הנוגע לבאמת מפרט ככה זה. אז באייפון 5 באמת בניגוד לאייפון 4S יש את המעבד A6, הוא בעצם נותן נתונים ככה הרבה יותר טובים, אפשר להבחין בעצם בביצועים כפולים ככה שהוא יכול לספק לנו. זה בנוגע למעבד, יש למכשיר עצמו זיכרון של 1 ג'יגאבייט, באמת זיכרון רם, הזיכרון הזה הוא זיכרון עדיף, מה שאומר שאנחנו משתמשים בו לאפליקציות ושימוש כללי, וזה בעצם נותן לנו את המהירות של הפעולות במכשיר. המצלמה מספקת תמונות ברזולוציה של 3264x2448, שזה בעצם
8 מגה פיקסלים, זה החיישן שיש למכשיר, וכמובן אפשרות לצילום וידאו של 1080p. יש ככה באמת לא מעט מדברים על זה שהאיכות של הצילום היא הרבה יותר גבוהה בהבדל כאילו לעומת המכשיר לעומת ה-4S. אני חושב שיש פה באמת איזושהי הצלחה של אפל בכל הנוגע לשדרוג כביכול הצילום. החליפו את ההדשה עצמה, שמו ככה הדשת קריסטל שבעצם מאפשרת צילום טיפה יותר איכותי, אבל עדיין לא משהו שהוא מורגש ברמה כזאת היסטרית שאתם אומרים זה אחת הסיבות שאני מחליף בגללם את המכשיר למכשיר חדש יותר. בנוגע לאנטנה של המכשיר, הוא בעצם מאפשר לנו, יש לו 4 אנטנות בדיוק כמו ל-4S, הוא מאפשר לנו בעצם קליטה של רשת דור רביעי במקומות שנתמכים. כרגע בארץ אנחנו עדיין נתמכים ברשת הזאת, אני מאמין שבהמשך זה יגיע אולי. אחד הדברים שמיד אנחנו ככה קופצים אונליין במכשיר שהוא אייפון 5 לעומת 4S ו-4 ושאר המכשירים זה המסך. המכשיר עצמו בוא נגיד מתהדר ככה, כי זה אחד הדברים שהם מאוד מתגאים במכשיר, זה המסך שלו, מסך 4 אינץ' ברזולוציה של 1136 על 640. המסך עצמו הוא מסך רטינה דיספליי, בעצם מאפשר לנו בהירות גבוהה יותר משמעותית משני הדורות הקודמים שזה 4S ו-4. ההבדל המשמעותי מגיע מבחינת הבהירות בין 4 ל-4S, סליחה, בין 4 ל-5, ממש מרגישים ברמת הבהירות. כלומר, אם אני אשים כרגע את הבהירות במכשיר שלי על חצי, על 50% ב-4 וב-5, יש הבדל מאוד משמעותי, וזה באמת אחד היתרונות של הרטינה דיספליי. זה מבחינת ככה נתונים יבשים. יש עוד כמה דברים שהם ככה לא מאוד מורגשים. כמובן אחד הדברים שככה גם שוב מאוד מהר אפשר להבחין בהם זה החיבור, לא יודע, תצליחו לראות החיבור הלייטנינג, בעצם החיבור החדש והקטן יותר שמגיע לעומת ה-28 פינים, דעתי מדובר ב-8 פינים החיבור החדש. זה ככה אם תצליחו לראות, חיבור צר וקטן הרבה יותר. בעצם אפל משדרגת את כל המכשירים האחרונים, מוציאת דגמים חדשים שכולם מגיעים עם אותו חיבור, כדי לאפשר לנו באמת לחבר את כל המכשירים, אם זה עם אותו קבל, אבל ככה שזה יהיה לנו נגיש ונוח. מבחינת ביצועים, ללא ספק מרגישים בהבדל בין המכשירים, ככה בין 4S ל-5, בין 4 ל-5 בכלל, זה עולם אחר. מבחינת הממשק, למי שמכיר את המערכות הפעלה, בעצם את המערכת הפעלה, את ה-iOS, שום דבר לא השתנה, אתם תצליחו לראות. שנייה, אבל אני אקבל את האור פה. שום דבר באמת לא השתנה מבחינת המערכת הפעלה, אותו דבר. אולי מבחינת ה... ככה באמת, בגלל שזה 4 אינץ', יש לנו אפשרות להכניס פה 5 אייקונים בטור אחד במקום 4 שהיינו רגילים. זה לא משהו כל כך זה, היה לנו את כל הדברים שהגיעו באמת עם המכשירים הפרוצים שהגיעו בהמשך, ככה שמאפשרים את כל השינויים האלה. זה לגבי מכשירים שבאמת אם זה אייפון 4 ו-4S שפרסנו אותם, אז היה אפשר לשחק עם הממשק הזה. אז אני מניח שאפל עשתה איזשהו צעד והרחיבה קצת את כמות האייקונים שיוצגו במסך הראשי, וזה באמת נחמד, אבל לא משהו שהוא היסטרי לדעתי. מבחינת המערכת הפעלה, כמו שאמרתי, שום דבר לא השתנה. אולי זה טיפה יותר מהיר, אנחנו מרגישים בהבדל, אם זה במעבר בין כל האפליקציות, זה מאוד נוח, הרבה יותר קליל. המסך, אם לחלק מכם היו איזשהם דאגות לגבי זה שהמסך זה שהוא טיפה יותר גדול, אז אי אפשר להגיע עם האצבע וזה פחות נוח, אפל דאגו לנושא הזה בכך שהם לא הרחיבו את המכשיר מבחינת הרוחב שלו, אלא יותר לגובה, ומבחינת הרוחב שום דבר לא השתנה, כמו שאתם יכולים לראות. מדובר באותו רוחב של מכשיר, ככה ש... אין פה איזשהו שינוי מהבחינה הזאת. השינוי היחיד שמגיע הוא מבחינת האורך של המכשיר, וגם אם תשימו לב, הוא לא כל כך יותר ארוך. ואולי גם בגלל זה אנחנו לא מרגישים את ההבדל, המשתמשים ככה, המשתמשים הכבדים יותר, ובאמת חובבי אפל, נקרא לזה מושבעים, שתמיד דואגים לקחת את המכשירים הראשונים שמשווקים, לא מרגישים בהבדל כזה משמעותי. אחרי יום יומיים של שימוש, אתם כבר נורא רגילים למסך הזה, וכאילו זה תמיד היה שם 4 אינץ'. ברגע שעוברים כמובן למכשיר של
שלושה וחצי אינצ'ים, אז אתם רואים כאילו באמת זה טיפה קטן לי יותר, זה מרגיש טיפה יותר מרובע וקטן וצפוף. אז המסך כן עושה את שלו, הבהירות והרזולוציה שהיא גבוהה יותר כן מורגשת, אבל לדעתי זה לא איזושהי סיבה לשדרג מ-4S ל-5, זה לא משהו שהייתי בדעה נחרצת אומר שכן, זו סיבה מאוד טובה להחליף את המכשיר, לשדרג אותו. הייתי מחכה עם זה קצת, בעיקר בגלל העובדה שכרגע באמת אפל עובדת על השקה של מכשיר חדש, שזה בעצם האייפון 5S, בדיוק כמו שהיינו ככה עדים לכך בדגם הקודם שהיה 4 ו-4S, באמת היציאה של 4S הורה לא מעט ככה, הרבה אנשים הרימו גבה בכל הנוגע להשקה של המכשיר הזה, זה היה נראה משהו מיותר, איזושהי השקה שהיא ככה על הדרך רק כדי לשחרר עוד מכשיר, אבל באמת הרגשנו כמה שיפורים שם. מי שבאמת שם את היד שלו מ-4 ל-4S והחליף את המכשיר הרגיש בכמה שיפורים, בעיקר בגלל המהירות של המעבד, ממש לא בגלל הסירי, לדעתי זו תוספת שהיא הייתה קצת מיותרת, אבל הם היו צריכים לחדש כמה דברים בסופו של דבר. זה הדעה שלי ככה, דעה כללית מאוד בנוגע לשני, ככה אם זה בין ה-4S וה-4 ל-5. אם אתם שואלים אותי מבחינת צבע, הייתי הולך ללא ספק על האייפון 5, בגלל שהוא טיפה יותר סולידי, פחות מצועצע, יותר ככה עיצוב נקי מאוד ונעים. אבל אני עדיין, הדעה שלי נשארת בזה שאין צורך להחליף מ-4S ל-5. אפשר לחכות עם זה קצת, אולי לחכות שיצא אייפון 5S ולראות איזה שיפורים יגיעו שם. ובאמת, מי שכן החליט לרכוש, אז תתחדשו, באמת מדובר מכשיר באמת שאני מניח שרובנו ככה באמת נהנים ממנו, הוא מציע לא מעט אפשרויות, חלק מהאפשרויות כבר היו קיימות במכשירים הקודמים, וחלק באמת מגיעות עם הדגם החדש הזה. וזהו, זו הייתה הדעה שלי חברים, אני הייתי שלומי מג'לברק ישראל, ואנחנו נתראה בסרטונים הבאים.